מדליק, נכון? אתה מתלהב מזה, חגי? נכון? אז עם ה... אני חושבת שזה משגע שאיך מלחין כותב 12 שנים לפני כן, לא בטוח שהוא בכלל זוכר שהוא עשה את זה, אבל זה שם בתודעה, וזה משהו שמסמל שמחה, כי השיר הזה, מה שהוא מספר, זה תנו ליהנות יום אביבי של חודש מאי, להריח את הריח של הפרחים, לנשום את האוויר הצח, כי אוטוטו כל זה הולך להסתיים. אז אנחנו בנימה אביבית, הולכים לסיים את היצירה ואת הקונצרט שלנו, עם הפרק האחרון של הטריו הזה. אני חושבת שמה שמדהים אצל שוברט, שהוא לא היה ילד פלא קלאסי, שההורים שלו דחפו אותו כמו אצל מוצרט או שופן. מה שהיה חזק, שלמרות שהוא לא קיבל את כל הפוש הזה מהסביבה, הוא גם לא בחר בחיים הקונצרטנטיים הגדולים וחיי הפאר והקהל, עדיין המוזיקה היא כל כך חזקה והיא מדברת בפני עצמה, ויש שם את הסיפורים של החיים, ואת הצבעים של החיים, ואת כל הריחות והצבעים והפרחים. וזה פרק של צבעים ופרחים. תודה רבה רבה, במיוחד לשותפים שלי, לחגי שחם והלל צורן. Thank you.
החלטנו לנגן לכם קטע קצר קצר של דקה וחצי מתוך הסקרצו, פרק השני של ארכידוקס של בטהובן. תודה רבה רבה. אני מרגישה שזו זכות ואושר גדולים לנגן איתכם פה היום ובשבילכם. ואני אראה אתכם בראשון למאי, בבוקר אביבי. אני מאחלת לכם חג שמח. תודה רבה.